בסדר. אז מה זה? עיגול. איך אומרים באנגלית? סירקל. סוקו. רגע, אני הולך להביא שלך אחר. הנה, ומה זה? גם עיגול, נכון? כן. איך אומרים באנגלית? סירקל. יופי. עכשיו, אתה לא מצלם. אני מצלם. עכשיו, מה זה? מה זה? לא יודע. טבעת. טבעת. רינג. יפה. עכשיו. עכשיו. תחזיק את הידיים שלך ככה. ככה, אבל תן מקום, כי אנחנו יודעים להכניס את הדף. יפה. עכשיו זה עדין, תחזיק את זה. בסדר, עכשיו, מה הדבר האחרון שציירתי? רינג. יפה. עכשיו תגיד את המילה הזו 10 פעמים הכי מהר שאתה יכול. רינג, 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 רינג. הלו, להזמין פיצה? כן. זיתים טוב לך? כן. כן. אפשר גם חצי תירס? טוב לך? כן. גם קירויות, בצל ואננס. גם בסדר? מאוד יופי. אבל בלי הרוטב. עם רוטב. יופי, מצוין. אז סגרנו בלי הרוטב. אפשר גם בלי גבינה? יופי, תודה. אז פיצה עם אננס, פטריות. בלי גבינה, בלי שכחתי מה רוטב. זמנו. בלי גבינה ורוטב. כן. טוב לך? יופי. זה יגיע עוד חצי שעה. רגע, אז מה הדבר האחרון שציירתי? רינג. עכשיו תגיד את זה שוב בסוף. רינג, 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 רינג. מה זה הגיע? טוב, הלכתי לפתוח. ביי. זהו? מה קורה? זהו? זה לא הייתה הפיצה. ביי.